מה קורה חברים? ערוץ גוכשטיין פליי ממשיכים ברזידנט הארבע קדימה. יש צלף? יש, מה זה, זה בונוסים האלה? ממשיכים בקיצור, ממשיכים קדימה. סתם קניתי כל מיני שטיות, בזבזתי כל ה-7,000, 8,000 שהיה שם, זה כל מיני דברים, טקסטורות כאלה שאתה יכול לקנות, תראו את המפלסות, תראו את זה, סתם חרטה ברטה בקיצור. אוקיי, אתה בוא. כן, סלקשן, דבר ראשון זה. לרפות אי אפשר, עדיף לחזק, כמה יש לסמנות? לחזק את הסכין, זה בוא דבר ראשון, צריך לחזק את זה גם. את זה גם צריך לחזק, את העדף של הנשק. 20,000, הרי אני יכול לעשות רק את זה וזהו. מה יש לי למכור? יש למכור את זה, את העין צריך למכור או לא צריך למכור? זה עוד חסר לי. זה תמכור. עין צריך למכור, לא צריך למכור. אם לא הייתי צריך למכור בו נגיד ככה, הוא לא היה שם לי את זה פה, אתה מבין? זה צלף, דבר ראשון, צלף נראה לי הולכים להשתמש פה הרבה. זה תקנה. זה קצת את ה... צריך לחזק את זה. פה מספיק לי הכל, פה מספיק לי הכל, פה מספיק לי הכל. סכין לחזק, אין לי מספיק. פה יש לי 2, מה אני יכול לקנות ב-2? שום דבר, כלום, זהו. יאללה בוא, בואי, רגע סייב תעשה, או שסייב הוא יעשה לי שם ואוטומטי. יאללה קדימה בואי נלך. בואי נלך שם, אנשים שולחים עליך כל מיני פגזים, כל מיני טילים, כל מיני דברים כאלה, שולחים עליך עם בליסטרות, שמליסטרות, עושים לך בלגן, קשה לעבור שם, צריך לרוץ, צריך להתרוצץ. צריך לנסות איכשהו לפגוע בהם. צריך לנסות איכשהו לפגוע באלה ששולחים עליך את הבליסטות האלה. זה יהיה מצוין. פה הרגתי את כולם כבר. אם אתה שואל את עצמך מה קרה, איך הוא רץ ככה ואין פה אנשים, הרגתי פה את כולם, עשיתי סייב, ואני חוזר למעלה. כל הבלגן פה. כל הבעיות מתחילות פה, ברגע שאלה מתחילים לשלוח עליך את הטילים האלה שלהם. יש פה סולם. יש פה סולם, איפה הסולם הזה? פה כבר מתחיל לפוצץ אותך. אני לא יודע מאיפה הם יורים וגם אי אפשר להרוג אותם. זה כל הבעיה פה. פה יש יהלום שאני לא יכול לקחת אותו כי פה זה סגור. אני צריך לרוץ עכשיו לכאן בעיקרון. בוא נרוץ לכאן. מה? סגור. קריאטיב? מה אתה רוצה שאני אעשה? הנה, הכלב יורה מפה. אין פה שום דבר אדום בשביל לפוצץ את הדבר הזה. בום, טוב מאוד. אין שם שום דבר אדום בשביל לפוצץ את הדבר הזה, לא רואים כלום. מה אני אמור לעשות? יש לי. יאללה, קומי, קומי, אין זמן לשטויות האלה עכשיו, יש לי. יאללה, בואי, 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 בואי. לא רואים כלום, חושך אימים, לא רואים כלום. צריך אולי איכשהו להגיע לשם? לא רואים כלום. פה לא. אני לא מבין לאן הוא רוצה שאני אגיע בכלל. צריך להיות יצירתי, הוא אומר. שזה, מה זה אומר? יש לי, בואי לפה כבר. יש שם אחד שיורה מצד ימין, ויש אחד שיורה משם, מצד שמאל. שאלה איך מגיעים לשם ואיך מגיעים לשם. פה, הנה יש פה גשר, איך עושים לפה? איך אני מגיע לשם? נו, יש לי, באמא שלך. אה...
יש לי את הדבר הזה, פה אין לי מושג מה זה. אולי זה משחרר איזה משהו? בעזרת זה אתה יכול לפוצץ את הדלת, יופי. סתם עברתי, מי זה? סתם עברתי מפה בשביל באמת לראות מה, כאילו לחזור לדבר הזה יתרוצץ פה. בוא נראה, שדרגתי אותו. בכדור אחד. פשי, בכדור אחד הורג אותו. מצוין. יאללה, יש לי, בואי. עכשיו, כביכול צריך לרוץ מהר, למה יש לי בקושי זזה. מה אתה תעמודה? מה אתם עושים פה? איך הגעתם לפה? יאללה איתכם. זה בגלל שפיססתי את החרטה, זה נראה לי. בגלל שפיססתי את החרטה הזה, אז הם התחילו לצאת פה פתאום. הם יורים עליך טונה של הדבר הזה. מלא. בואי, יש לי בחיית, יש לי, בואי. צריך להיכנס פה, יש פה דלת. אה, זה סגור. בואי, בואי, בואי. בואי לתותח הזה עכשיו. לקחו את אשלי. צא מהתותח המזוין הזה. אמא שלהם. תשים את זה כבר, נו. מה אני יכול לעשות? אין לי עוד דווקא. אני צריך לחיים, מה אני יכול לעשות? באמת? וואו וואו, מה זה המכה הזאת? הרג אותי סתם ככה, תראה. שימה שאתה אפשר לפוצץ את החרא הזה בחיית דינק, איפה אני? איפה הוא עיף אותי לעזאזל? תתין כבר, תתין כבר. אחלה. תתין, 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 תתין. אי אפשר לפוצץ את זה באמת? יופי. טוב מאוד, כלב. יש לי. בונוס סיוט. פוץ. חושך לא? יש לי, זרי. צריך להסתכל פה, מה יש? הנה, צריך לקחת את החרטה הזה. רוב הסיכויים שמפה אנחנו נצטרך להגיע לשם. צריך חיים דחוף. זה אפשר לפתוח? למה אפשר לפתוח את השער המאפן הזה? טוב מאוד. מה עוד יש פה? מפה, הפעם אני מסתכל במפה טוב טוב, כי פעם שעברה פספסתי במפה, פספסתי מלא דברים. זה הדלת ההיא שהייתה סגורה. אחלה, אחלה. אופלה, טוב מאוד, יש לי תת ועיגולים. זה צריך לפוצץ. 4 מתוך 6. כאילו יש פה 6 איפשהו במקום הזה, אין לי, אבל לא קיבלתי שום דבר שיגיד לי שיש פה כאלה, מה זה? צריך נחש?
למה הוא לא מראה לי את כולם? למה הוא לא מראה לי פה במפה את הדברים האלה? את כל המדליונים האלה? וואו, תראה כמה יש פה. זה מפה ענקית, רצח. ואנחנו רק פה בהתחלה. כל הקטע, למה הוא לא מראה לי את המדליונים? מאיפה, אני צריך לנחש איפה הם נמצאים עכשיו? אני אצא פה למקום פתוח, לראות אולי יש פה מדליונים. פה בינתיים אני לא רואה שום מדליון, כחול. בעיקרון רואים אותם מרחוק, הם ממש רואים אותם. פה היה גם אחד. יש לי שקט, שקט להלחיץ. מה את מלחיצה? מה את... זה בשוק. טוב, בוא נכנס. לא יודע, אני לא רואה שום מדליון. זה יש לי, זה יש לי, זה יש לי, יאללה. אולי פה, בפיקית הזאת, הוא יגיד לי לחפש את המדליונים. רוב הסיכויים בפתקית הזאת, הוא יגיד לי עכשיו, תחפש פה את המדליונים, את המדליונים. כן, הנה, זה המדליונים. בקאסל גייט, פה זה צריך להיות הכל. פה צריך, הנה, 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 עכשיו מראה לי, עכשיו מראה לי. בואו נחזור. לפחות את זה ניקח, אני צריך את החולים האלה, לא קחו את הדברים האלה בשביל לקנות את זה של הסנייפר, או לקנות מזוודה חדשה שתיתן לי כל מיני דברים. איפה זה נמצא? מה נמצא? פה איפשהו? אחד נמצא שם איפשהו, פה למטה או למעלה, איפה זה? מה, על העץ? לא יכול להיות. לא רואים כלום. בוא נרד. לא, את זה אני חייב למצוא, אני חייב למצוא את זה, אין ברירה. הוא נמצא פה, בקומה הזאת. איפה זה אבל? בפנים. יכול להיות שבפנים, יכול להיות שבפנים, בתוך הדבר הזה. יכול להיות שצריך לזרול, להיכנס פנימה פה, בפנים, ו... נמצא כאן. נו, איפה? אתה מסתלבט? אני מסתכל על זה עכשיו, הנה זה פה. הנה זה פה. פה צריך להיות, איפה? אך, ביאו את זה. זוזי, יש לי, מה דוחפת אותי? אחלה. זה, ועכשיו אחד בחוץ. צריך לרדת, צריך לצאת בחוץ. לצאת בחוץ, ממש במדרגות. אופה, כאילו פספסתי את החרא הזה. זה נמצא ממש שם למטה. נמצא ממש שם למטה, צריך לרדת במדרגות פה, וממש ללכת למדרגות שם, בסיבוב. נמצא איפשהו שם. איפשהו פה. יש לי, יש לי, שקט. הנה, איפה? ראיתי את זה עכשיו, נשבע לך. לא, הם החביאו את זה, אחוז שילינג. מי?
הנה זה. פה אתה צריך את ה... פה אתה צריך... טוב, בוא נלך עם זה נראה. אם נצליח לפגוע בזה, זה מצוין. אחלה. 6 מתוך 6. כן, ואימא שלך. טוב, על הדרך, בוא נלך נביא את זה לזה. נעשה גם סייב וגם נביא את זה לבחורצ'יק. נו, ליאון. פה בעיקרון לא צריך את שום דבר. עכשיו צריך להיכנס פשוט לשם, לתוך הארמון הזה, מבצר הזה, מה שזה לא יהיה. וזהו. וגם אפשר למחור לו כבר את הצמיד. וגם אפשר לראות עכשיו את הנשק ההוא שיש. המגנום הזה כאילו. אבל בטח למגנום יש כדורים אחרים. אוקיי, ככה. זה. לעשות ככה, אחד כזה. אלה הכי בסיסיים, הכחולים. זה אלה הכי קשים נראה למצוא אותם. זהו, יש לי עוד כאלה. אוקיי, זה צריך אדום עכשיו. זה יש לי, זה יש לי. טוב, שלוש, חמש. חמש זה טוב. למחור. את זה. זה, למחור. זה, נחכה עם זה. 31. 7 יש לי, 7, 7, 7, אני לא יכול לקנות כלום. 7, לא יכול לקנות שום דבר, חוץ מזה וחוץ מהמסכה וחוץ מזה. זה צריך לקנות או לא צריך לקנות, זאת השאלה. או שאת זה לקנות, או שאת זה לקנות. נראה. ואת הנשק ההוא, בוא נראה. לקנות את הנשק הזה. 15? זה נשק חדש. חמש עשרה? חמש עשרה. תראה, יש לי... זה הכוח שהוא אחד. הוא יותר חזק משאטגן. הוא יותר חזק מהצלף. וואו, זה נשק ברמה מטורפת. חמש עשרה. הוא מוריד. זה משהו... לא, אני אקח אותו. אני אקח אותו סתם ככה, אפילו למקרה חירום אני אקח אותו. שיהיה. 15 הוא מוריד. תעשה רגע, תעשה פה סייב דחוף, תיקח אותו. לא, אני אקח אותו. אני אקח אותו אפילו למקרה חירום אני אקח אותו, הוא מוריד 15. הוא מוריד 15, אתה יודע מה זה 15? אין מקום. אין מקום, חכה שנייה, אני אמצא לך מקום. זה... לפה 15 מוריד. וואו, זה נשק מטורף. זהו, לקחתי. הוא אומר להטעין, כאילו הטענה שלו היא ממש בטח על הפנים, נכון? הטענה של הנשק בטח ממש קטסטרופה. טוב, בוא נראה, 6 כדורים. 6 כדורים זה איזה כדור משתמש? של הצלף? שאלה באיזה כדור משתמש? של הצלף? אם הוא משתמש בכדורים של הצלף זה בלגן. מה זה 6 כדורים? עשר כדורים. אין לי עוד כדורים שלי, יש לי 6 כדורים של החרא הזה. טוב, בוא נעשה סייב. עשרים ושמונה דקות עברו. יאללה, בואי, יש לי. אנחנו מסתובבים פה יותר מדי. זהו, יאללה, נכנסים לתוך הארמון. נכנסים לתוך הארמון. קדימה, קבלת פנים, איפה קבלת פנים? מי פה? עוד פעם הוא. למה רצתי את כל זה? אז יד, דודה שלך. תסתכל על המקום הזה. הוא ישן, אבל... הוא ישן ולא רואים כלום, אין פה מנורות. מה זה? אופה, חיים ירוקים. חיים ירוקים יש לי כאלה. צריך פה מלא מקום, צריך לסדר פה את הדברים. צריך לסדר פה את הדברים, יש פה מלא בלגן. מה, אני צריך חבר ירוק עם ירוק? או שיקנה ממנו צהוב? Welcome.
הנשק הזה מטורף, סתכל מה זה. 18. תביא זה משהו לעתיק, להגדיל את התיק, אין לך משהו? בינתיים הנשק הזה, אני שם אותו פה. בינתיים את הנשק הזה אני שם פה, הוא במקרה חירום. אני צריך לאסוף תחמושת ודברים כאלה, ואז אני אקח אותו משם. יכול להיות שפה בהתחלה יהיה איזה משהו לקחת תחמושת וכל החרדות האלה, ואז הנה יופי. אחד כזה דבר ראשון. זה כבר מפנה לי מקום מצוין. עכשיו אני אצטרך להחזיר את הנשק הזה. אין מקום כבר, יופי, כסח אותו. למה זה כל כך קשה? אני אתה שים פה. זה אבקת צריפה, תשים פה אבקת צריפה, תשים פה, תעלים, תעלים, תשים פה שיהיה, אוקיי, את הנשק אפשר להחזיר, לא רגע חכה, תעשה סייב, אני לא הולך רחוק, אני אסתובב פה, אם יהיה אופציה לאסוף כל מיני דברים, את החיים או כל מיני חרטות כאלה פה בסביבה, יש פה מלא, אתה רואה שפה אחד, פה אחד. סגור. אין, מי זה? מוצרד? מי זה? מי זה בחור כזה? מיסטר קנדי. בחור? בחורה? מי? או פליז, קול מי רמו. מי? אנלאו מי טו גט סטריט טו די פוינט. Ramo? I would like you to hand the girl there over to me now. Yeah, fat chance, Ramon. The girl's just fine with me. Mr. Kennedy, Mr. Kennedy. How noble. Nonetheless, you see, the girl must be ours. But the girl has the very source. Your United States and then the entire world shall overflow with his grains. For that is the iron will of my master. הוא אחראי על המקום הזה והוא רוצה את הילדה הבחורה. Lord Sadler. So then you will comply. Yes? Never. You are the lady. How unfortunate. Do make sure our guest feels at home. Now that he has chosen death. זה הבוס של השלב הזה, הבנתי. נו, מי זה? Just stay close. וואו, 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 מה קורה? השאטגן, השאטגן פה הולך. השאטגן פה הולך לחגוג. רוץ, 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 חמור. תתאים כבר את הנשק, תתאים את הנשק. רוץ אליו, רוץ אליו, רוץ אליו. לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. טעות, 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 טעות. טוב, תפיל אותו, תפיל אותו, תפיל אותו. מתחילים להיות קשים פה. מה זה אלה? הבירים? איך תיק עם הבגרים? מה זה זה? השאטגן פה יעוף, הכדורים של השאטגן פשוט יעופו פה. מה, מה, מה את לחוצה? מה את לחוצה? אני עושה את כל העבודה, מה את לחוצה? כאילו היא עשתה משהו. עשה סייב דחוף. שלושים וחמש דקות עברו. עם כל הריצות וכל החרטות האלה צריך לקצר את זה. עברו בלחץ 25 דקות. בואו נה, השאטגן יעוף פה.
זה מה, גם חי? איך פותחים? זה מפה איפה שאפשר להיכנס. טוב, ופה גם, תכין, תעשי את זה. תעלי בסולם, נו, רייצ'ל, רייצ'ל, הנה, הלכותך. טוב, פחות נותנים לך כדורים שיש שטגן פה. זהב. בואי. לפחות נותנים לך כדורים של שטגן. אלה עם האבירים האלה, עם השריון, זה יהיה קטסטרופה. אני צריך להפתח את זה מהצד השני. מה לפתוח? אוקיי. צורחת, מה צורחת? פה גם אפשר שוב להיכנס. הופלה. הופלה, צהוב מצוין, יופי. זה, לחזק. זה, עם הצהוב. יופי, אחד כזה, צריך לשמור אותם, צריך לשמור אותם, לעלות את רמת החיים. פה יש לי משהו, פה יש לי משהו, פה יש לי משהו, פה יש לי ופה יש לי. פה יש סולם, היא לא רוצה להיכנס אבל לסולם, היא לא רוצה לעלות למעלה. הדלת הזו סגורה בטוח. או, קצת שריפה. קצת שריפה זה טוב, זה מה? זה חשוד אבל אני ארד. יופי, זה בוסה משהו? איזשהו בוסם בשביל המוכר. מה, מה, מה? פה היא לא לורד, היא יכולה לרדת, אבל למה היא לא נתפסת? אני לא מבין. אפשר לשבור להם את הדברים האלה ככה עם זה? תראה מה זה. אדום, אדום יש בשפע. אדום יש בשפע. זוזי רצ'ל. Looks like we can continue on this way. Be careful. בזהר. מה עם אור? מי? אני אקח את הפרחים. אני אקח את הפרחים ואת זה נמשיך בהמשך אחי, כי פה עכשיו צריך ללכת בשקט, לאט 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 לאט. אלה יקומו, היא תתחיל בלגן, התחיל פה להתרוצץ. בוא נחזור, בוא נחזור, נעשה סייב. נמשיך אחר כך. עכשיו התחילו לבוא לפה מלא אנשים. למה היא לא נתפסת בסולם הזה, אני לא מבין. רייצ'ל, בואי לפה. אי אפשר, אי אפשר. אולי צריך איכשהו ממקום אחר להגיע לשם, לקפוץ מפה לשם אולי משהו כזה, לא יודע. זה מה זה כל הבירים האלה. אוקיי. זה, לא זה. זה, לחבר. עם זה. לא, עם זה. זה לחבר עם זה, וזה מעלה לך עוד יותר את המצוין. זהו, נעשה פה סייב. ואת זה נראה בהמשך. את זה נראה בהמשך. ניכנס לשם, נראה מה מימום. נתראה, ויאללה ביי.